הגיל הרך הוא אחד השלבים החשובים ביותר בחיי ילדיכם. שיטת צעד ראשון פותחה על ידי שי זילבבוש במטרה לתת מענה להדרכת הורים וליווי התפתחותי לתינוקות בגיל הזה, הרך. השיטה גם מספקת מענה וטיפול משלים לבעיות התפתחות שונות. צעד ראשון תיתן לכם את הכלים לפיתוח נכון של היכולות המוטוריות והקוגניטיביות של התינוק שלכם, שייצרו את כישוריו גם בעתיד. שיטת צעד ראשון מציעה דרך התבוננות שונה על התפתחות התינוק. אנחנו רוצים להסתכל על ההרגלים של התינוק. אנחנו רוצים להסתכל על הסביבה ההתפתחותית בתוכה הוא גדל. אנחנו רוצים להבין את הקשר בין התינוק לבינינו ההורים. הקשר הראשוני בין הדמות שמטפלת בילד היא הדבר שנותן לילד את הבסיס בעולם, תחושה של אמון, הרגשה של ערך, ברגע שהצרכים הבסיסיים שלו מסופקים, זה בעצם הבסיס שנותן לו אחר כך את האפשרות להפעיל את הגוף, לחקור את הסביבה ולרצות להתפתח ולהיות סקרן. ההיכרות שלו עם הרצפה, הקשר שלו אלינו ואל הסביבה ההתפתחותית, הכל יחד מהווה את היכולת שלו לעבור מכיתה אחת לשנייה. כל תינוק נולד עם איזשהו פוטנציאל, ובשביל לממש את הפוטנציאל הזה צריך כמה שיותר לעזור לו במגוון של גירויים ובמגוון של הפעלות. אבני הדרך הבסיסיות יושגו בכל מקרה, אבל אנחנו רוצים להגיע למצב שהתינוק עושה הכי הרבה שהוא יכול, הכי טוב שהוא יכול. שיטת צעד ראשון פותחה במשך למעלה מעשור על ידי שי זילבבוש, מומחה להתפתחות תינוקות וילדים ומורה בכיר לשיטת פלדנקרייס. ניסיון של שנים בעבודה עם מבוגרים, נוער וילדים הביא את שי לאמץ את עקרונות שיטת פלדנקרייס ולפתח אותם לשיטה חדשה המותאמת במיוחד לגיל הרך. כיום בהתפתחות הילד אנחנו רואים חשיבות מאוד ניכרת לקשר בין ההורים לילדים, ולמעשה היום חלק גדול מהטיפול ההתפתחותי שניתן על ידי מטפלים פארה-רפואיים למיניהם ניתן היום דרך ההורים. זה גם משפר את התנוחות של הילד מבחינת ההתפתחות שלו. ההורים גם נותנים לילדים גירויים תחושתיים, קשר של תנועה, קשר של מגע, קשר של דיבור, קשר של שמיעה. זה קשר שמחזק גם את הביטחון של ההורים וגם את הביטחון של הילדים. כל אחת מההחלטות בעצם שאנחנו כהורים עושים משפיע על התינוק שלנו. ואני כהורה, ובטח במקום שלי כמנחת הורים, חשוב לי מאוד מאוד לדעת במה אני בוחרת. ולדעת את המשמעות של הכלי שבו אני נעזרת. כי הרבה פעמים הרבה מאוד דברים קורים בתוך בורות, ואני לא באמת יודעת במה אני משתמשת. וכשיש ידע, אז ההורות הופכת להיות הרבה יותר מבוססת עם ביטחון. אנחנו כאנשים מבוגרים בתרבות המודרנית, לא אנשים תנועתיים, ולתינוק בשנה הראשונה של התנועה זה ממש צורך קיומי כמו אוכל. ולכן אחד מהדברים שאנחנו ממש מדברים איתם עם ההורים, בעצם להניע את התינוק כי הוא לא יכול לעשות את זה לעצמו. להפוך אותו, לשנות לו מנחים, כדי שגם יחווה חוויות של מערכת ויסטיבולרית, מערכת שיווי משקל, לפתח את זה עצמו. דבר שני זה המגע העמוק, המגע שבעצם לחיצות, שפשופים, מגע שמגיע לעצם של התינוק. זה בעצם מעורר את הלמידה של המוח של התינוק, איפה נמצא כל מקום בגוף. זה נותן ביטחון. פה אנחנו מאוד מאוד שמים דגש על החשיבות שההורה יבין בסופו של דבר למה, למה לעשות את זה. הוא מבין את הלמה וגם רואה את התוצאה בסופו של דבר. לצד יצירת סביבה התפתחותית אידיאלית, שיטת צעד ראשון מטפלת גם בתינוקות עם בעיות התפתחות. באמצעות אבחון מדוקדק של התינוק והתאמת מסלול טיפול אישי, טופלו עד היום בהצלחה מאות תינוקות בשיטת צעד ראשון. במהלך שנים רבות טיפלנו באלפי תינוקות, ואנחנו ראינו שתינוקות שנמצאים אצלנו בסדנאות ונמצאים בשיעורים פרטיים הופכים להיות פעוטות הרבה יותר מפותחים גם בגני הילדים וגם בבית הספר.